פרק ח. ויאמר אדוני אל יהושע, אל תירא ואל תחת, קח עמך את כל עם המלחמה, וקום עליה עי, ראה, נתתי בידך את מלך העי ואת עמו, ואת עירו ואת ארצו, ועשית לעי ולמלכה, כאשר עשית ליריחו ולמלכה, רק שללה ובהמתה תבוזו לכם, שים לך עורב לעיר מאחריה. ויקום יהושע וכל עם המלחמה לעלות העי, ויבחר יהושע 30,000 איש גיבורי החיל, וישלחם לילה. ויצב אותם לאמור, ראו אתם עורבים לעיר מאחרי העיר, אל תרחיקו מן העיר מאוד, וייתם כולכם נכונים, ואני וכל העם אשר איתי נקרב אל העיר, והיה כי יצאו לקראתנו כאשר בראשונה, ונסנו לפניהם, ויצאו אחרינו עד התיקנו אותם מן העיר, כי יאמרו נסים לפנינו, כאשר בראשונה ונסנו לפניהם. ואתם תקומו מהעורב, והורשתם את העיר, ונתנה אדוני אלוהיכם בידכם. והיה, כתופסכם את העיר, תציתו את העיר באש, כי דבר אדוני תעשו, ראו, ציוויתי אתכם. וישלחם יהושע וילכו אל המערב, וישבו בין בית אל ובין העי מים לעי, ויעלן יהושע בלילה ההוא בתוך העם. וישכם יהושע בבוקר, ויפקוד את העם, ויעל הוא וזקני ישראל לפני העם העי. וכל העם המלחמה אשר איתו עלו ויגשו, ויבואו נגד העיר, ויחנו מצפון לעי, והגיא ביניו ובין העי. ויקח כ5,000 איש, וישם אותם עורב בין בית אל ובין העי, מים לעי. וישימו העם את כל המחנה אשר מצפון לעיר, ואת עקבו מים לעיר, וילך יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. ויהי כראות מלך העי, וימהרו וישכימו ויצאו אנשי העיר לקראת ישראל למלחמה, הוא וכל עמו למועד לפני הערבה, והוא לא ידע כי עורב לו מאחרי העיר. וינגעו יהושע וכל ישראל לפניהם, וינוסו דרך המדבר, ויזעקו כל העם אשר בעי לרדוף אחריהם, וירדפו אחרי יהושע, וינתקו מן העיר, ולא נשאר איש בעי ובית אל אשר לא יצאו אחרי ישראל, ויעזבו את העיר פתוחה, וירדפו אחרי ישראל. ויאמר אדוני אל יהושע, נטה בכידון אשר בידך אל העי, כי בידך אתננה, וית יהושע בכידון אשר בידו אל העיר. והעורב קם מהרה ממקומו, וירוצו כנתות ידו, ויבואו העיר, וילכדוה, וימהרו ויציתו את העיר באש. ויפנו אנשי העי אחריהם, ויראו והנה עלה עשן העיר השמיימה, ולא היה בהם ידיים לנוס הנה והנה, והעם הנס המדבר נהפך אל הרודף. ויהושע וכל ישראל ראו כי לחד העורב את העיר, וכי עלה עשן העיר, וישובו ויקו את אנשי העי, ואלה יצאו מן העיר לקראתם, ויהיו לישראל בתווך
אלה מזה ואלה מזה, ויקו אותם עד בלתי השאיר לו שריד ופליט. ואת מלך העי תפסו חי, ויקריבו אותו אל יהושע, ויהי ככלות ישראל להרוג את כל יושבי העי בשדה, במדבר אשר רדפום בו, ויפלו כולם לפי חרב עד תומם. וישובו כל ישראל העי, ויקו אותה לפי חרב. ויהי כל הנופלים ביום ההוא, מאיש ועד אישה, 12,000 כל אנשי העי. ויהושע לא השיב ידו אשר נטע בכידון, אשר עד אשר החרים את כל יושבי העי. רק הבהמה ושלל העיר ההיא בזזו להם ישראל כדבר אדוני אשר ציווה את יהושע. וישרוף יהושע את העי וישימיה תל עולם שממה עד היום הזה. ואת מלך העי תלה על העץ עד את הערב, וכבוא השמש ציווה יהושע, ויורידו את נבלתו מן העץ, וישליחו אותה אל פתח שער העיר, ויקימו עליו גל אבנים גדול עד היום הזה. אז יבנה יהושע מזבח לאדוני, אלוהי ישראל, בהר עבל, כאשר ציווה משה עבד אדוני את בני ישראל ככתוב בספר תורת משה, מזבח אבנים שלמות אשר לא הניף עליהן ברזל, ויעלו עליו עולות לאדוני ויזבחו שלמים. ויכתוב שם על האבנים את משנה תורת משה אשר כתב לפני בני ישראל. וכל ישראל וזקניו ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון נגד הכהנים הלוויים נושאי ארון ברית אדוני, כגר כאזרח, חציו אל מול הר גריזים והחציו אל מול הר עיבל, כאשר ציווה משה עבד אדוני לברך את העם ישראל בראשונה. ואחריכן קרא את כל דברי התורה, הברכה והכללה, ככל הכתוב בספר התורה. לא היה דבר מכל אשר ציווה משה, אשר לא קרא יהושע נגד כל קהל ישראל, והנשים והטף והגר ההולך בקרבם.